קורה חברים? פה נבוא וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש ומטורף שלי, סרטון שאני הולך לעשות סרטון עם נועם טאג! שלום! אנחנו הולכים לעשות ולוג של סתם וירטואל חבר'ה. שים, יש כאן נהג. שים, יש לי רובלוקס ב-VR. יש כאן רוח. איפה? אוקיי, לחץ על האדום, זה ייפתח לך פה משהו. מה זה? אומייגאד! חבר'ה, המפה הזאת מפחידה אותי. אומייגאד! מי יכול שיצר את המפה הזאת? מה? כן, נכון. לא. לא. חשבתי, אני הייתי בטוח שאני הולך להצליח. טוב, רד למטה. אני נגיד לגעת נג'ו. אומייגאד, תקשיב, זה אחד המטורפים מפה הזאת. what the fuck? איך זה כזה טוב? מי יצר את המפה הזאת? דרקון מחמד. אתה לא מבין איך קייט נראה. תסתכל, אוקיי? זה דרקון מחמד שלי. אני יכול להסיע? כן, הוא עולה 5,500. מה? יש את זה ב-VIM? כן, זה ב-VIM, רק ב-VIM. איפה אתה? בווירטואל סתם. גם אני, איפה אתה? אני לא רואה אותך בווירטואל. איפה אתה? תקשיב, אתה? איפה היית? טוב. ביי חברים.